מהנוער, כבש 19 שערים השנה בליגה הלאומית לנוער, מקבל מקום בהרכב בתור החלוץ. הפותח של רמת השרון, עכשיו ניסיון של נצרת עילית שנעצר. מיכאל, אנחנו ניתן עכשיו תודה, עודד, אנחנו נקפוץ חזרה למיכאל במגרש ברמלה. 11 שחקנים מול 10 של רמת השרון בכדור הקרן הזה. בן יאיר ברגל שמאל. גנם ממתים למרכז. בן יאיר, הנה 1-0. יוסי שבחון מעלה את רמת השרון ליתרון. טעות גדולה בהגנה של נצרת עילית. ואחרי 35 דקות של כדורגל, דווקא רמת השרון היא זו שעולה ליתרון. איזה טעות, איזה יציאה של השוער, בוא נשאל, תראה איזה יציאה, הוא לא מגיע לכדור. תשמע, גם השחקנים מפריעים לו, גם היציאה שלו לא נכונה, ועוד פעם אנחנו חוזרים על המתכונת של המצבים נייחים. זה מדהים, השוער יוצא, ויש עוד 8 שחקנים. הוא יוצא, אבל שהוא לא מתרומם. אף אחד לא מכסה אותו. הוא לא מתרומם אפילו לכדור. עודד, המשחק בסך הכל בשליטה של מי? של רמת השרון? היה בשליטה של נצרת עילית, אבל בדקות האחרונות קצת השתנה המצב. רמת השרון, בטח המומנטום של השער, תוקפת. למרות שהיה חילוף, אגב, בן יאיר עלה מהספסל, הוא החליף את מקסים גרצ'קין שנפצע. וכמו שאמרתי, ראובן גל היה פצוע בזמן הקרן, ובעצם היה חסר שחקן משמעותי. יכול להיות שזה גם אחת מהסיבות ששבחון היה פנוי. כדור קרן מיד אחר כך, היה בדיוק אותו דבר, אבל הפעם רון שושן הדף, יציאה למתפרצת כן, עכשיו, של נצרת עילית. פתיחה ימינה יפה, אבל זה לא מספיק טוב. כן, אוקיי, לא יודע, תודה, אנחנו עכשיו ברמת גן, רז, אנחנו איתך. כדור עולה עכשיו. כדור עונשין מ-11 מטרים, עודד, אנחנו איתך. כן, אתם מצטרפים אלינו. פנדל לנצרת עילית. אחרי שאומרי כהן. אנחנו רואים את ההכשלה עכשיו. הוא מכשיל את ג'ורג' אמסיס, היה פנדל לדעתכם? כן, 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 כניסה, לא? הוא הלך לכדור. אני חושב שהכניסה היא... אפשר לראות את זה שוב? נראה את זה שוב, נראה את זה שוב. לדעתי לא היה פנדל, בוני. אוקיי. הוא פגש את הכדור ראשון, לפני שהוא פגע בגוף של השחקן. חריפה, אבל אפשר לקבל את הפנדל בבקשה, חבר'ה בקונטרול? יכול להיות עכשיו חודדה. חודד, הוא... זה לא פנדל. החבר כאן לצידי צודקים. לא פנדל. הוא פוגש את הכדור, הוא פוגש את הכדור. אוקיי. בכל מקרה, הכדור על הנקודה הלבנה, אלירן חודדה ייגש ליוות, הבלם הוותיק של נצרת עילית. מנסה לקבוע כאן שוויון אחת. מול אילי קישמן, חודדה בועט, פלימה! אחת אחת, נצרת עילית חוזרת לעניינים. בנצרת זה שוויון בפתיח. כן. רובן עטר. כן, הוא רואה את רועי עטר שנכנס במחצית. רובן עטר, ארז בן אודיס. לרועי עטר הייתה הזדמנות טובה. וגם לרמת השרון הייתה הזדמנות אדירה של בן יאיר, שתי הצלות גדולות של רון שושן, ובמקום 2-0 זה 1-1, משחק חדש, והוא אצל רמת השרון. עכשיו המומנטום יהיה עם נצרת עילית. עטר לא מצליח להגיע לזה. אוקיי, תודה, עודד, אנחנו עכשיו אצל מלו... אתם לא מאמינים מה קורה פה, בדיוק מה שראינו לפני 2 דקות, אותו דבר, עומרי כהן מכשיל את אמסיס ברחבה, צהוב שני ואדום לעומרי כהן, פנדל שני לנצרת עילי, כך קובע שמעון אלקבץ, מה אתם אומרים על הפנדל עכשיו? זה פנדל 100%. לא רק שזה פנדל, זה פנדל מטופש, מה, אני עושה כזה גליץ' בתוך הרחבה? ואדום. ועוד עם צהוב, ואחרי שעשית את זה לפני 2 דקות. מדהים. מי המורחק? עומרי כהן מורחק, הבלם של רמת השרון. הנה הוא כאן, אתם רואים אותו בתמונה. לא מאמין. הוא עדיין כועס בטח על הפנדל הראשון, שאמרתם שלא היה. אז הפנדל הראשון הוא קיבל צהוב, ועכשיו זה הצהוב השני, זה הסיפור. אכן. לא, לא יהיה אומה. אנחנו רואים ש... כן, הגליץ' דומה קצת, לא? הגליץ' דומה. חודדה,
ניגש ליבות שוב. פואדדה, ליבות בעיטה נוספת, זה לא פשוט, למרות שהפקעת. הוא בועט לו אותו צד, אם אני שואר אני קופץ לו אותו צד. מקודם הוא בעט ימינה. נותה פינה. כן. בוא נראה לנו בועט עכשיו. פואדדה מתכונן. אם אני אשור. אני נותן פצצה להם שם. שתי פנדלים בשתי דקות. פואדדה לוקח מרחק הרצה גדול. מול פישמן. פואדדה עם פנלקה פנימה. נצרת עילית, איזה מהפך. יאללה. ותראו את האולטרסטוגיים. איזה יופי. תמונות יפות. יפה שקהל לנצרת עילית מגיע ומודד אותה. וואו. די נדיר שיש שתי הכשלות של אותו שחקן. והבועט אותו שחקן. לא שחקן, תראה, קודם כל פה לא היה פנדל. לא היה פנדל, בוא נראה. אבל הכניסה שלו... דיברת על זה קודם. ברחבה זה א' ב' לא עושים גליץ'. לא, לא גולשים לכדור. ופה, גם, אני לא יכול להבין את זה. תראה, הוא גם עושה פנדל בגליץ' בפנדל הראשון, ועכשיו הוא עושה עוד פעם פנדל, אבל הוא לא מבין שזה פנדל והוא מורחק. אוקיי, אז אלו פני הדברים אצלך, אלפרין. 2-1, ואנחנו נשוב אליך כמובן בהמשך, אנחנו איתך, רן מלובני. וגם נצרת עילית בחגיגות, כי היום התוצאות משחקות להן. הטייקו הזה של הפועל ירושלים משחק לרגליהם של נצרת עילית, עודד. אוקיי, אנחנו רואים את הריצה הנהדרת של נצרת עילית, היא ממשיכה בריצה שלה. תקופה מצוינת, ניצחון חוץ עם שני שערים בכדורי עונשין מ-11 מטרים תוך דקותיים, אבל בסך הכל הקרב על המקום השני בחלק העליון בעיצומו, הקרב על ההישרדות בעיצומו, הליגה מאוד מאוד פתוחה, ואלה הם פני הדברים בליגה הלאומית שלנו. נוסף שלנו, וזה המשחק ברמת שרון שפוגשת את נצרת עילית. נצרת עילית אחרי שלושה ניצחונות רצופים נגיע למגרש ברמת השרון. יוסי שיפון מעלה את רמת השרון בדקה 35 ליתרון 1-0, אבל כאן התפתח משהו שאנחנו לא רגילים לו. שני כדורי עונשין מ-11 מטרים לזכותה של נצרת עילית. ההכשלה של עמרי כהן, הוא סופג כרטיס צהוב בהכשלה הזו. אלירן פואדדה בדקה 59 הכובשת הראשון ומאזן את התוצאה ל-1-1, וכעבור שתי דקות אותו עמרי כהן שוב גלישה מסוכנת ומיותרת, סופג את הכרטיס השני, הצהוב השני שלו, הוא מורחק, ולירן פואדדה יש הזדמנות לקחת את נצרת עילית לניצחון רביעי ברציפות, ואכן הוא עושה את זה עם פנלקה נהדר וקובע את תוצאת המשחק 2-1 לזכותה של נצרת עילית, ניצחון חוץ נהדר לקבוצה של בוסקילה, מה שאומר שהם מוצאים את עצמם עדיין במקום בטוח, והכל עדיין תלוי בהם בקרב שלהם על ההישרדות. אוקיי, חברים, אנחנו, אתה יודע, בוא נשמע את עודד אלפרין, הוא נמצא עם, עם אלירן פואדדה, אנחנו איתך. נצרת עילית מנצחת את רמת השרון 2-1 מצמד פנדלים של אלירן פואדדה, ובגלל הגובה אנחנו העברנו את הרעיון לישיבה. אלירן, אתה מקשה עלינו. טוב שלא עברנו לכדורסל. אני שמח שניצחנו, זה מה שחשוב. הרעיון אומנם אותנטי ומיוחד בישיבה, על מה שחשוב זה שניצחנו, 3 נקודות, ויש לנו המשך מאבק קשה. הפקדת פעמיים בפנדל במשחק אחד? לא פעמיים פנדל, אבל יצא לי לכבוש צמד כבר במשחק. פננקה? יצא לי שנה שעברה בפלייאוף נגד נשר, נתתי פננקה, דקה 1-0, דקה 30-40, משהו כזה. תגיד, מה קרה לנצרת עילית? איך פתאום כל הדבר התחבר? יש עניין של מומנטום בכדורגל, יש עניין של מהלכים שקורים תוך כדי עונה, שינוי הרכבים, אינטראקציה בין שחקנים, מהפכים כאלה ואחרים. לפעמים מומנטום הוא שלילי, ואנחנו ספגנו גם מומנטום שלילי של הרבה זמן לא לנצח. לשמחתנו עכשיו אנחנו במומנטום חיובי, אבל הדרך עוד ארוכה, שנכנסים לפלייאוף, אין עניין של כמות ניצחונות, כמות הפסדים, הכל נפתח מחדש. הכל התחבר לכם בעצם, מה אתם צריכים עד סוף העונה, מה אתה חושב יבטיח לכם את ההישארות? אם ננצח כמה שיותר משחקים כמובן, אבל אני מעריך ש-42-43 נקודות השאירו אותנו בליגה ללא מבחנים, אני מקווה שנוכל להגיע למספר הזה. אלירן פואדדה, תודה רבה. בבקשה, חג שמח. אז אלירן פואדדה עכשיו קם, בבקשה, יכול ללכת, הנה אתם רואים כמה הוא גבוה.
המנצח של המשחק הזה, 2-1, נצרת עילית על רמת השרון. גם למרוץ הזה, בחלק התחתון, הפועל ירושלים במקום ה-15, לאחר שהיא איבדה שתי נקודות משמעותיות, יבנה, ניצחון גדול עם שלושה של אנטונוב, כאשר נצרת עילית, ניצחון רביעי ברציפות, מתקרבת לאפולה שלה, הפסד רביעי ברציפות. מדהים מה שקורה בחלק התחתון של הטבלה, אלו הם פני הדברים. אנחנו...